נמצאים ביישוב נווה דניאל בגוש עציון במצפור האלף, זה נקרא מצפור האלף כי זה אנחנו בגובה 1,000 מטר מעל הקרקע. אתם רואים שם את הים התיכון, יום לא הכי נקי, ובמזרח רואים את בקעת הירדן, בצפון את ירושלים העיר העתיקה איפה ששולי מועלם עומדת, ובדרום חברון, אחד המקומות היפים במדינת ישראל. אני באמת מזמין את כולם לגוש עציון. אנחנו נמצאים עם דוד פרל, ראש המועצה. מה הטיולים האפשריים? ראש עציון אפשר לראות במגוון רחב מאוד של אפשרויות אוכל ואתרים היסטוריים ארכיאולוגיים, בתחומי המזרח, בתחומי הרחבת הביער שוכנה בהם ירושלים. בימת הביער מה אפשר לעשות? מה הציבור אפשר להיכנס לתוך הרבה לצעוד? יש מים? יש מים ויש מחילה. חבר'ה, לצעוד עם המשפחה, עם החברים בתוך מחילה ונראה מים, לצאת החוצה, להתנקות מהבוץ וללכת לסעוד ביקב בצומת גוש עציון, ייצור מקומי של יין נפלא. אפשר ללכת לקנות פה בגלל של ארץ האיילים. רוצים עוד ארוחה טובה, להיכנס לגבנה. כמובן שאפשר לשאול גם בבית ספר סדיר ובבית ספר פרטיים וליהנות באמת במגוון מאוד מאוד רחב של פעילויות לכל המשפחה. שולי, מה את תושבת של האזור? איפה את גרה? בבית הכי גבוה בנווה דניאל, ממש במוחה. אוקיי. זה הבית שלי. מה, פרוטקציה היה לך? לא, הרבה רוח. ומה, תספרי לציבור על היישוב או על הגוש? נווה דניאל זה יישוב מאוד הטרוגני, עם אנשים שנפלאים, זאת קהילה חמה, עם המון חסד, אנשי מקצוע, יש פה אנשי חינוך, אנשי אקדמיה, ואנשי תקשורת, ושחקנים, והקשר שלנו מאוד הדוק עם המאחז שדה פרז, שאנחנו מקיימים בין הקשר גם של קבוצה, כאן צולמתי רצה לפני כמה זמן. נווה דניאל זאת קהילה קולטת גם, יש לנו עשרות משפחות שהגיעו דרך נפש בנפש, ישר נפש אחד, ומתוכננת פה בעזרת השם גם קליטה של קהילה מצרפת. בקיצור, מה ששמעתי לסיכום, אפשר לטייל פה הרבה, אפשר ליהנות פה, אפשר לחיות פה. מי שישראלי ועוד לא הגיע לגוש עציון פרייר, תבואו לגוש עציון. אבל אני רוצה שתוסיף לפתלי, ללא קשר למה ששאלו פה, גוש עציון צריכים לגדול ולהתרחב. אני חושב שתוביל בנייה משמעותית לגוש עציון. זה לתקשורת, לא לסרטון לציבור, אבל נעשה גם את זה. תודה רבה.